אנוכי היי אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וחל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ צדי מתחת ואשר במים מתחת לארץ, לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי היי אלוקיך אלקנה פוקד עוון אבות על בנים על שלשים ועל רבעים לסני, ועושה חסד לאלפים לאוהביי ולשומרי מצוותיי. שלוש, לא תישא את שם היי אלוקיך לשווא, כי לא ינקה היי את אשר יישא את שמו לשווא. זכור את יום השבת לקדשו ששת ימים תעבוד, ועשית קל מלאכתך, ויום השביעי שבת לה אלוק יחה, לא תעשה חל מלאכה אתה ובינך וביתך עבדך ועמתך ובהמתך וגרך אשר בשעריך, כי שש תו ימים עשה היי את השמיים ואת הארץ את הים ואת קל אשר בם וינח ביום השביעי, על כן ברך היי את יום השבת ויקדשהו. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר היי אלוקיך נותן לך. לא תרצח שבע, לא תנאף שמונה, לא תגנוב תשע, לא תענה ורעך עד שקר עשר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ואלף מתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך.